ברוכים הבאים, ערוץ טוב. אנחנו ממשיכים ברצף השידורים, אבל עושים איזו סטייה לסערה ציבורית לא קטנה שהתעוררה לאחרונה שוב, גיוס חרדים. מטעמים אמיתיים או פוליטיים, את זה גם ננסה להבין. פרופסור יובל אלבשן, שלום. שלום וברכה, אורנה. דיקן הקמפוסים הרב תרבותיים בקריאה האקדמית אונו. עבדתי על זה, אמת נכון? ויציב. אמת ויציב. את מעולה, מעולה. אז מיד נברר את הרעיון שלך לייבא מהודו, וזה לא אומר שנייבא הודים, אלא רק איזשהו רעיון או מבנה שאולי אפשר לאמץ. מיד נשמע את הפרטים, רגע אחד של חסות ונחזור. לפני כמה שנים התחילו לי הפיצי בגרות, וניסיתי כל מיני משחות ותכשירים. הקפדתי להשתמש וזה לא באמת עזר. והתחלתי להשתמש באפן. כבר כמה שבועות, והתחלתי לשים לב לשינוי, ואני מרגישה שהפנים שלי הרבה יותר בריאות והרבה יותר חלקות, וגם מהסביבה מחמיאים לי על השינוי ושמים לב, ואני מאוד מרוצה. זד מדיקר, קחו אוויר לחיים. כוכבית 3345. יובל אלבשן, אתה אומר אפשר להקים צבא חרדי, אבל נפרד לגמרי, אחר לגמרי. לא נצח יהודה שהוא חלק מתוך צהל הרגיל. כי מה? כי צריך תנאים אחרים לחלוטין, כי אנחנו לא מבינים מה הצרכים? כי זו בעיה ש... בוא נתחיל ככה. יש שתי בעיות בהקשר לשירות החרדים בצהל. והראשונה היא הנכונות להתגייס. ולא ללמוד תורה. זו בעיה אחת. ויש את הבעיה השנייה, שבעיניי היא הרבה יותר חמורה, שאלה שמוכנים להתגייס, שרוצים, שלא באמת רוצים ללמוד, חוששים שמא אם יגיעו לצבא הם או ילדיהם, זה יגרום לחילון שלהם. ולכן הם מקפידים על זה. עכשיו, את הבעיה הראשונה צריכים לפתור, זאת סוגיה אחרת. אני חושב שהמלחמה האחרונה, אורנה, עשתה שינוי אדיר. אני יודע שיש מי שמזלזל ומי שמבטל. אני חלק אני באחריות שלי כדיקן בקמפוסים החרדיים, אני ראיתי כל מחזור שהיה עכשיו, במה שנקרא שלב ב', ראיתי כל מחזור אנשים שהם בעלי משפחות, והם בוגרי ישיבות, נכון שהם כבר באו לאקדמיה ללמוד, אבל הילדים שלהם לומדים במוסדות הכי, הייתי אומר, שמרניים, והם מעזו לבוא ולהילחם, בין השאר, כשהם הסתכלו לפנים שלי, שהבן שלי במילואים ואחרים, הם הרגישו לא בנוח. והם הלכו והם התחזרו הביתה לבתים, אם פה בארנוף בירושלים, אם בבני ברק, אם במקומות אחרים, ובמודיעין עילית, והתקבלו במחיאות כפיים. זה לא דבר שאפשר להקל עליו. לכן אני חושב שהבעיה הראשונה, הנכונות יורדת. עכשיו, מתחילה הבעיה השנייה, וזה אורח החיים. ואנחנו נתקלים בבעיה דומה לבעיה שאנחנו ניצבנו מולה באקדמיה. מצד אחד, אנחנו, החילוניים, הדתיים הלאומיים, רוצים מאוד שהאנשים האלה ייכנסו בשערי המוסדות שלנו ויקחו חלק בחברה, אין בעבודה ואין בצבא ואין באקדמיה, אבל מצד שני אנחנו לא רוצים שהמקומות האלה ישתנו. זאת אומרת, מה שאנחנו אומרים לקבוצה הזאת זה בואו אלינו, אבל תהיו כמונו. אתם רוצים ללמוד באקדמיה? תעשו את זה בלי הפרדה מגדרית. אתם רוצים לעבוד אצלנו? תעשו את זה לפי מטבחים שאינם קשרים. ואותו דבר אנחנו מדברים על הצבא. אז מה הצבא? עכשיו הבעיה היא שכיום בשנאת האחים שעדיין אוחזת בנו, קשה מאוד לחשוב על איזושהי פשרה שאלה ואלה יוותרו. כי גם החרדים יש מבחינתם דברים שהם יארג ובל יעבור, וכידוע לנו בשנים, בעשורים האחרונים, גם כאן חומרה רדפה חומרה, ועל הגדר בנו עוד גדר ועוד גדר ועוד גדר, וגם הציבור החילוני היום, במיוחד בכתבות הקנאים שלו, לא מוכן לכל דבר שהוא. עכשיו, כדי לצמצם את זה, יש את המודל של הצבא ההודי, שהוא מתחלק לכמה צבאות קטנים, שכולם כפופים בסוף לאותו, נקרא לזה רמטכ"ל, רמטכ"ל על, שהוא מכוון את כל המלחמה, אבל הם פועלים במסגרת שלהם. זאת אומרת, למשל, יהיה צבא חרדי שבו האוכל יהיה בכשרות שהכי מתאימה, לא משנה איך נקרא לה, והם יעבדו לפי... כן, אבל פה אפילו, לא יודע, את יודעת, למהדרין אני... כבר התחלתי להבין במחפות ובבית יוסף, אני לא אכנס את זה, אבל... יפה אין, כן, ותודה. יום אחד גם התינוק שנשבע יחזור, אבל זה יהיה את הקשרות הזאת, ויהיה את המנהגים, ואם ירצו אז ילמדו, וכאשר יבואו מרצים שהם רבנים גדולים, אז לא תהיה בעיה שהרב הזה מגיע ולא הרב הזה, הם יוכלו לשמור על אורח החיים המדויק, כולל ללמוד תורה
כל יום במקומות האלה, אבל הם יקחו חלק בלחימה, הם יקחו חלק במשימה הענקית שחשבנו שכבר אנחנו לא צריכים לעמוד מולה, המשימה הענקית של שמירה על המולדת, חשבנו שכבר צבא קטן ואיכותי הוא זה שמספיק, חזרנו לתשח, אנחנו צריכים כל יד, ואז אנחנו אומרים להם, תחזרו, הנה בואו, אנחנו לא משנים אתכם, אנחנו לא מדברים לא לכם ולא לאחרים, ואתם יכולים, ואז אף אחד יכול לבוא אליכם בתלונות. אז לא תהיה מדסית שתרוץ בטייץ קצר, ולא תהיה משק איתה שיהיה משק תש. נכון, נכון, ולא יהיו קרב. הכל יהיה תקין. נכון, ויהיה להם משימות משלהם. עכשיו, זה לא בטוח שהצבא הזה צריך להיות כולל נגיד חיל אוויר. יש דברים שאי אפשר לשכפל. אבל יחידות חיר אין בעיה, ויחידות שריון גם אפשרי, וחטיבות, ולכן, ואפשר גם בדברים אחרים, במקומות שרוצים שילוב חרדים, כמו ביחידה 8200, מקומות כאלה, אפשר להמשיך בפרויקטים הנוכחיים, אבל צריך לומר את האמת על הפרויקטים הנוכחיים. החרדים, הארדקור, לא מגיעים אליהם. צריך לומר את האמת. נצח יהודה זה רעיון טוב, בין השאר, מהסיבות שאמרתי. מתוך המגבלות. בסופו של יום, כן, בסופו של יום אתה פועל בתוך איזה מגבלה, בתוך אווירה כללית שהיא בעייתית, אבל... זה לא, אורנה, זה לא רק להם בעייתי, זה גם לי. אני ראיתי את ההבדל בין השירות שלי לשירות של הבת שלי. והבן שלי, הבן שלי פחות נתקל בזה, אבל הבת שלי, שכשאני שירתתי בצהל, לא היו לנו מגבלות. אני את החברה הראשונה, הלכתי את היד ביד. אני בפסח, אני אוכל חמץ, אני מתנצל. בפסח, בחדר אוכל בחיים, לא הייתי נכנס עם חמץ. אבל אף אחד לא בדק לי בתיק שיהיה לי חמץ. אצל הבת שלי זה כבר התחילו לבדוק בפנים. עכשיו, כל דבר כזה, כל פתיעה כזאת, רק מעוררת תרעומת. אנחנו לא צריכים את זה. אם אפשר לבצע פה את ההפרדה, וכל אחד ישקול לבדו, אבל גם האמא גם אני כאב, וגם האב החרדי, נהיה אחוזים באותה דאגה, נהיה משותפים לאותה מטלה ענקית של הביטחון של המדינה, אז בזה יצאנו את ידי החובה. נורא בוער לאנשים לראות את החרדים לא ישנים בלילה ופוחדים מהדפיקה בדלת. מאוד קשה לי עם זה, אני חייבת לומר. ואני אגיד, הנה עם המתחת והכל, שירתתי בצבא, היה לי חשוב מאוד, הייתי קצינה, בקבע, הכל, הבנתי את החשיבות, לא צריך להטיף לי כל אלה שעכשיו מצקצקים ואומרים, היא לא יודעת. הייתי שנים, זו לא השאלה, אבל... אני לא מחכה לראות את האימהות האלה פוחדות וחרדות. אורנה, אני לא מחפש אף אחד שיהיה חרד כמו שגרושתי ואני היינו. ואני לא מחפש בכלל אף אחד, הלוואי שלא נצטרך כלום. אבל כן חורה לי, ואני קרוב אצל החרדים, ואני לא שונא, אני משתדל מאוד. אני רוצה לדבר על זה יותר מאוחר, על התלמידים שאתה פוגש, כי כתבת על זה. אבל לא, אבל אני רוצה. אבל כן. אני רוצה להגיד לך, אורנה, אני לא יכולים לומר שאני שונא, אני משתדל מאוד לא לשנוא, באמת. סלילה. אבל גם לי קשה, אורנה, שאני נוסע לשדר בתאגיד שלנו, בגבעת שאול בירושלים, וכל החדשות, כולנו אחוזים עכשיו באירוע ספציפי שקרה בעזה, ואני רואה את כל אולמות השמחות של החרדים מלאים, הם יוצאים בשעות שאני מגיע, לא נעים לי להגיד, וזה כן, יש פה איזה ניתוק, יש פה איזושהי בועה, אני לא אומר, אני לא רוצה לראות את כל האימהות, גם בואי נהיה כנים, לא כל האימהות החילוניות שותפות, ממש לא. ולא כל האימהות הדתיות, בסדר, אני ברור לי, אבל אנחנו כן כולנו בתוך הסיפור. אני לא יכולתי לעשות אירוע בתקופה הזאת, ואני רציתי כל דבר לעשות, אז זה לא כי אני רוצה להרע להם, זה כי אני רוצה להתאים עם כולנו. יש לי תחושה יותר מקשה, שזה מתעורר מטעמים אחרים, שפתאום חשבו איך אפשר לרתום את הציונות הדתית נגד, איך אפשר למצוא... קרח חדש, שסע חדש, יציאה להפגנות מטעמים אחרים, בסוף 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 המטרה היא אחרת. זה מתעורר ממקום שנראה היה, כי אני נזכרת, כשגנץ אמר, אם ילכו החרדים איתנו דף חלק, מה שאתם רוצים אני רושם, ולי יש תחושה שאם החרדים היו בקואליציה עם השמאל, שמונה דורות קדימה היו מקבלים פטור בלי לשאול בכלל תקציבים ענקיים וישיבות אינסופיות. פתאום זה מתעורר, כי כשחופרים קצת יותר ושומעים את האנשים שמעוררים את זה, בסוף שומעים פוליטיקה, בסוף שומעים להפיל ממשלה, בסוף שומעים דברים אחרים, וזה מטריד אותי. אתה מרגיש או שרק אני ככה? לא, קודם כל אני מסכים לגמרי לניתוח. זאת אומרת, יש קבוצה שלמה שעושה את זה מטעמים, אינטרסים פוליטיים מיידיים, ואני מסכים איתך שאם זה היה כרגע יאיר לפיד, אולי הם לא היו עושים. אבל... אני חולק עליך בשני דברים. אחד, מה שעברנו עכשיו זה לא דבר רגיל.
לא, לא, חלילה. השבעה באוקטובר, ובאמת גם אותי, אני לא חושב שזה שינה, תפיסת העולם שלי כשמאלני לא השתנתה, אני לא, הפוך, עוד יותר התחזקה התחושה שאני רוצה אותם שם ואותי פה, זה בדיוק הפוך. זאת אומרת, מבחינת, אבל משהו חזק קרה, והתחושה היא לא תחושה שאני חוויתי אותה, לא במלחמת לבנון הראשונה, ולא בשנייה, ולא ברצועת הביטחון שהייתי, ולא במקומות כאלה. אז זה לא, זה נכון שיש אינטרסים, אבל לא. אבל רגע, אני רוצה רגע לומר, זה לא רק הסיפור של הלוותר לזה, זה יש פה משהו פנימי. אורנה, הסטודנטים שלי בקמפוסים החרדים יודעים, ואני איתם כל הזמן, הם לא יכולים, אני לא חושב שמישהו יגיד שם מילה, שאני בתקופה, בשבוע של יום העצמאות ויום הזיכרון, לא מגיע לקמפוסים. ואני אומר להם, חברים, אם יש שבוע שקשה לי ללמד אתכם, זה השבוע של יום הזיכרון. וזה היה ב-2013 עם לפיד, וזה היה ב-2000 וזה, כשהוא היה שר האוצר וכולי, זה לא קשור. אל תהפכו, גם אני רוצה להגיד לך, את צודקת, הקנאים מהמצדה של קפלן, כן. עושים את זה מטעמים, אוקיי. אבל אל תתבלבלי, ואסור שהדרישה הכל כך הגונה הזאת, תיפול רק בגלל שזה לכאורה חשש למשחק פוליטי. אני עייף מהגנץ, מהביבי, מהלפיד, ומכל אלה. אני מדבר עכשיו אז בוא כבן נשים אדם. את זה בצד. בוא נשים את הקנאים מהמצדה של קפלן בצד, ונלך עם הדרישה וגם האמיתית. וגם את הקנאים מהמצדה השנייה, נכון. בשמחה רבה. נלך עם האמצע שדורש אמת, שוויון אמיתי, מתוך ערכים, אידיאולוגיה, רצון לשותפות אמיתית. אני איתך. אומרים חרדים, ראיתי הרבה מאוד ברשת, גם אחרי שנשרת, תמצאו סיבות אחרות. גם אחרי שנסכים, תמצאו דרכים אחרות. גם אנחנו רואים איך אתם מתייחסים לציונות הדתית, איך אתם חוסמים, איך יש תקרת זכוכית, איך אופר וינטר לא מקודם בגלל כיפה, בגלל הדתה, בגלל דברים. איך אנחנו יכולים לסמוך? הרי הציונות הדתית חוטפת לא מעט, גם עכשיו אסור להם לספור, למרות שקיבוצים בעבר ספרו היטב לצערי הרב, ועשו חשבונות. זה היה קצת אחר. אורנה, זה היה קצת אחר, בוא נהיה כנים. זה היה אחרי יום כיפור, לא במהלך המלחמה. אוקיי. וזה היה, ודווקא זה היה בכוח פוליטי להפיל את הממשלה שהייתה ממשלת הקיבוצים. הייתה ממשלתה של גולדה, ואחרי זה של רבין, והייתה ממשלה שהצגה את מפאי שזה הקיבוצים. זה לא בדיוק אותה ספירה, אבל אני מסכים איתך לגמרי. אני חושב שהיחס, ולא רק אני מסכים, אני לא אדם חשוב. מה שחשוב זה שהרוב המוחלט של העם הזה מסכים, והרוב המוחלט הזה לא הולך שולל אחרי השנאה שמנסים להגביר כלפי הציונות הדתית, וכלפי כל הדברים האלה. תשימי לב שגם בתקופה הקשה, שבעיניי גם הביאה אלינו את האסון הזה, כנראה, עוד לא ברור איך הוא בכלל התגייש אלינו, אבל גם בתקופה הזאת היו לך 300 אלף איש במקרה הטוב בצד אחד, ו-300 אלף איש בצד השני. רוב העם קיבל, ורוב העם שעכשיו יושב, דוב מורל, יושב שיבה על אחיו מעוז, שנפל בתלמון, רוב העם מכל הגוונים, שמאלנים הכי אדוקים, ייסעו לבקר אותו שם. אז הקנאים האלה של אומרים, אלה הם לא משלנו, ואלה הם לא משלנו, אסור שהם יכתיבו לנו את זה. ולכן אני בכלל, אותו חרדי שאומר, תמיד יבואו לנו בדרישות, לא חביבי, גם אליי תמיד באים בדרישות. גם אני, הנה, כשיצאתי רגע מהקונצנדוס במקום שלי, באו בדרישות ואני אלך לצד שני, אז מה? אתה צריך לעשות את מה שנכון, לא בשביל לקבל הטבות מהצד השני, אלא כי זה הדבר הראוי לעשות, יהודי, מוסרי, you name it. כי אתה לא יכול לתת לאחיך ללכת למלחמה ואתה לא. זה הנכון. וכשאתה אומר, ואני מאמין שיש כאלה שמאמינים, כולל את כנראה, אני לא אומר שלא, שאתם מאמינים שהתורה מגנה, אני מאמין גם שאתם מאמינים בזה. לצערי אני חילוני, הלוואי שהייתי מאמין. אני בהחלט מאמינה בזה. אני ניסיתי וזה לא הלך. אתה שואל, אז אבל כן. אבל גם אתם, נכון, וגם הם מאמינים, אבל גם אתם יודעים שיש שם הרבה אנשים שלא קשורים לסיפור הזה, והם לא הולכים לתורה. נכון. אז עכשיו לא מעניין אותי מה יהיה בלמעלה, ומי ישתמש, והמנהיגות. כשהחרדים יגידו לי שהמנהיגות החרדית מייצגת אותם, אז אני אבוא בתלונות למנהיגות החילונית, שלא מייצגת אותי. שאתה אומר דברים שלא פשוט לומר באומץ גדול, בפתיחות אמיתית של ממש, וזה נוגע ללב באמת, כי אני יודעת מאיזה מחנה אתה בא, ומה יוכלו לומר לך אחר כך בקפיטריה, באקדמיה. אז אני חייבת לומר שיש לי הערכה גדולה לדברים שאתה מעלה כאן, בניגוד לזרם. אבל בסדר, כי רובנו, זה מה שאני אומר, אין באמת זרם. יש זרם של 300 אלף שיגידו לי עד מחר שאני החבר הכי טוב של לוין, ויש את הזרם הצד השני, שיגידו כן. על מי שעבר לשמאל, שהוא לא זה, הם קשקושים, הם מים
קטנים לעומת הנער הגדול שלנו. עד כאן, ערוץ טוב, הנה דוגמה לרעיון שכנראה לא יכול להתקיים בשום מקום אחר לדעתי. תצטרפו לפלטפורמות החברתיות שלנו, תרשמו לקבוצות הוואטסאפ, מועדון היחידה, ההזדמנות שלכם לשאול את השאלות שלכם בזום עם אישיים, עם המומחים, המרואיינים, להתראות.